בוקר טוב ללימור בן יוסף, בעלת סטודיו ליופי ולקלות. ושלום גם לך, מלי. הבוקר נלמד איך כדאי לנשים מבוגרות יותר להתאפר. על מה אישה מבוגרת צריכה לשים דגש כאשר היא מתאפרת? בוקר טוב, רונית. בוקר טוב, אני רואה שיישמת את מה שדיברנו אתמול. בוודאי, אדום. אדום ונקי. אי אפשר ביחד, אמרנו. ושיער אסוף. ושיער אסוף. יפה. זה קצת יותר נותן גם את האלגנט. נכון, נכון. מלי פה יפהפייה, אישה שעברה את החמישים. מהממת. מהממת. באמת. עכשיו, אני, אוקיי. זאת מלי שלנו, בלי איפור. שהיא גם מהממת. אבל אני באמת, אני רואה, באמת כמו שאנחנו מדברות בתוכניות האחרונות, שככל שהם מתבגרים, דווקא להוריד את האיפור, ואני רואה שבאמת מלי מופרת מאוד עדין. בואי נגיד שהדגש הוא באמת על הקו התחתון שהוא כחול, אבל באמת איפור עדין. כמו שדיברנו בתוכנית הקודמת, מלי כאן היא בלי צלליות מבריקות בכלל. אנחנו כאן על מראה מט יותר, וכדי לא להקדיש כמטוטים קטנים, מרקם של מייקאפ שיראה אחיד וחלק. יש לה המון המון דברים יפים למעלה, אז קל לאפר אותה. הדגשת של העצמות לחיים. כן, אני רואה שהגבות ככה מורמות. הדגשנו קצת, הרמנו גם את הגבות, נכון? כן, נותן שהעין תהיה. שהעין תיפתח לנו, כן. עשיתי לה מאושל מאוד מאוד עדין, שגם הוא לא מבריק. ויש לה עין בהירה. וקצת התאמתי פה את הכחול של הבגד, עם העיפרון הכחול ששמתי לה קצת מתחת לעין. זה נותן איזשהו הרמוניה צבעונית. הרמוניה ביחד, כן. כי אם היינו עכשיו שמות איזה סגול או אין קשר, אז צריך להיות השיך. ואם למרות כל מה שאת אומרת, פתאום מתחשק לה איזה ערב להיות קצת יותר נועזת וללכת על איפור חזק, זאת אומרת, מבריק כזה, איך את ממליצה לעשות את זה? וואי, אני אעץ לה בכלל לא לעשות את זה. לא. יפה, כל הכבוד, את אמיתית. לא, אני אגיד את מה שאני חושבת. מה שהיא תעשה בבית, אני לא יכולה לשלוט בזה, אבל מה שאני, כמאפרת, ברור שאני אגיד לה, מלי, בואי נדגיש את הדברים היפים, את הדברים הפחות יפים, נטשטש. יש צבעים שאת ממליצה להם שיותר יתאימו ויחמיאו? תמיד צבעי גוף מתאימים. לכמעט לכולם. הניוד כזה שיותר... הכל הנוד, המייקאפים, האוף-ווייטים, הצבעים של הגוף. תמיד זה צבע שמתקבל בברכה כמעט על כל אחת. אוקיי. לעומת זאת, אם יש לנו ג'ינג'יות, אז כל הג'ינג'יות יותר יפה להם הסגולים והירוקים. זה צבע שיותר בא עם הרמוניה. אני יודעת שיש למשל, יש מייקאפים שמבוססים, כאילו, באמת, אם מדובר על צבע, יותר צהוב, יותר ורוד. אז אנחנו הישראליות יותר צהובות. בדיוק. הרוסיות הן טיפה יותר ורודות. הבריטיות. הבריטיות גם, כן, יותר לבנות. קייט. אז כן. סורי. אז בדרך כלל, רוב המייקאפים לישראליות, שאנחנו מעורבבים, גם ספרדים, אשכנזים וגם מרבובים, יש המון צהוב, המון חרדלי. כמה שזה לא נראה, לפעמים זה נראה בבקבוק קצת חרדל, אבל על הפנים זה נראה טוב. תגידי לי, נניח שאישה רגילה כבר שנים להתאפר בצורה מסוימת, ופתאום רוצה לעשות שינוי. זה כדאי או שיש נשים שזה פשוט לא, לא, לא? זה לא בשבילן. תמיד יש את העקשניות ש... וטו, אל תשני לי, אין, 30 שנה אותו דבר וזה לא יעזור. אבל אם היא מגיעה ביום של אירוע שהיא מחתנת בן או בת, והיא רוצה להקשיב למישהי שבתחום כבר כל כך הרבה שנים, והיא רוצה קצת להיות יותר טרנד, אז תקשיבי. יאללה, בנות, תהיו קצת אחרות, איזה כיף. להיות פתאום איזה נסיכה כזאת. אז אני רואה פה למשל את השיער. של מלי, שהחלטת להשאיר אותו פזור, כן? כי זה לא יותר תמיד רוצות את כל צעיר, הצעיר, יותר כן, ענן, לא נכון? תמיד רוצות חלות ולא תמיד רוצות מפוסל. מלי היא אישה עדינה, שבדרך כלל לא מתאפרת ביום-יום, ועשינו לה ככה, היא גם, יש לה טלטלים יפים בדרך כלל. אז, כן, יותר מראה טבעי. יותר מראה טבעי, כן. בואי נעבור לטיפ. יש לך טיפ לתת לנו כדי להסתיר את השקיות בעיניים שפתאום ככה בגיל 40 צצות? די. מלפפונים? מלפפונים גם, בסדר. אבל בדרך כלל פדיות קרות. שקיות תה? כן, שקיות תה קרות אפילו. פדיות קרות, 10 דקות, רבע שעה לפני איפור. מה זה פדיות? ממש צמר גפן, מים קרים או ג'ל כזה שמכניסים למקרר, ופשוט להניח את זה לכמה דקות על העיניים. זה סוג של הרגעה. הרגעה, זה פשוט להרגיע. אנחנו עייפות, נשים, אנחנו עושות הרבה דברים ביחד, רצות כל היום, באות גם להתאפר באותו יום, גם פה אנחנו כבר
מה לגבי פיגמנטציה וכתמים על האור? אפשר לטשטש את זה? כן, אז א', עושים קצת טיפולים קוסמטיים לפני, כי נזקי השמש, אנחנו חולי ים פה בארץ. לא, לא, לא. ואתם לא שומרות על הפנים, לא לצערי הרב. לא, לא, לא. צריך לשים המון מקדם הגנה, המון. אבל לצערי הרב, הרבה היו חשופות לשמש, נכון. וכל הפיגמנטים על הפנים. גם הריונות. הריונות, המון, יש כתמי לידה, אחרי לידה. הורמונים. הורמונים. כן, זה קצת הורס לנו את הגוף. אבל אפשר להסתיר את זה. אפשר, מייקאפ טוב, ובעדינות עוד פעם עם פריימר טוב, זה גם מחסה לנו טוב. אני חייבת לשאול את מלי שאלה. איך את מרגישה? אני מרגישה נעים. כן? את אוהבת את מה שיצא? מהמם. למרות שאני בדרך כלל לא מתאפרת, אני לא מתאפרת הרבה, הרבה יותר רבים. אני בטוחה שאם תצאי ככה אפילו ביומיום, זה לא נראה מוגזם. אני מודה לשתיכן, היה לי כיף גדול מאוד, וזהו. גם לנו תמיד. לימור, תודה מתיק.